הקמתי את אניטאה, מרכז לנשים, לפני 8 שנים. הוא היה מרכז וירטואלי לנשים שנמצאות בצמתים בחיים, שהוא נותן להם פתרונות מקצועיים כמו עורכי דין ומאמנים ומטפלים ופסיכולוגים. כל מה שאישה צריכה בדרך, יש באניטאה. תאה זה אלה. אני תאה, אני אלה. אני אמינה שכולנו נשים שיוצרות ובוראות, ולכן המרכז הוא כרגע נשי, כי נשים עדיין יודעות לבקש את העזרה. הרעיון הוא להגיע 3.5 שעות של עשייה, הנאה בעין, וגם הנאה באלף, לפגוש עצמאים ועצמאיות כמוך, להעלות דילמות עסקיות ושיווקיות, לא להיות לבד. אני מקבלת רעיונות מנשים אחרות, מאנשים אחרים, ההרצאה מעניינת, המקום רגוע ושקט, אם אני תקועה על משהו אני יכולה לשאול, זה פשוט מרחב עבודה שכיף לעבוד בו. בשנת 2008 הלכתי ללמוד אימון, והחלטתי שאני מובילה אג'נדה חברתית. אני רוצה להביא את השפה האימונית, השפה שמחברת בין אנשים, לחבר אותה בין הרשות המקומית לתושבים. המקום הזה הוא בשבילי מינוף. ובמקום הזה דברים נולדים בנחת ובשקט, מחוכמת המונים של נשים עצמאיות שקצת יותר ותיקות ממך, או נתקלו בדילמות כמו שלך, וזה כולה 80 שקלים לבוקר כזה. רוצה לבוא? תבואי. רוצה לבוא עוד פעם? תבואי בשמחה, הבית פתוח. גיליתי שחיי נישואיי לא כל כך טובים, אז בבת אחת התגרשתי בצורה מאוד לא פשוטה, מאוד לא קלה. החלטתי לצאת לפסק זמן במשרד החינוך, כי או להרוג את הילדים או להרוג את התלמידים, משהו אחד מהם היה קורה. חיפשתי את עצמי, ואחד הדברים שהיו מאוד מאוד חשובים לי, שלא קיבלתי מזונות, שאם חס וחלילה יקרה לי משהו, האפוטרופוס הישיר של הילדים שלי זה אבא שלהם. אני לא סומכת עליו כשאני חיה, אני לא סומכת עליו כשאני אמות. אני הולכת להיות סוכנת ביטוח חיים, כדי שאף אישה לא תדאג. עשיתי את זה 15.5 שנים, עד מלחמת לבנון השנייה. לבנון השנייה, הבן שלי, שהשתחרר מהצבא, חודשיים אחרי זה הוא היה בצף 8, ופחדתי נורא מה יקרה. ואז היה לי מאמן, אמר לי, אז מה את רוצה? אמרתי לו, אני רוצה בית בטוח לנשים. אמרנו, באמת, אין דבר כזה, תקימי. ואז הקמתי את אניטאה. חגגתי 50 השנה באוקטובר, וחברה מקסימה שלי באה ואמרה לי, את יודעת, יש איזשהו מקום כזה יפה, בית אניטאה בקריית אונו, עושים שם איזשהו כנס, מישהי בשם נוגה קובץ', אמרתי, אוקיי, אני אסתכל עליה קצת באינטרנט. הסתכלתי, פתחתי את הפייסבוק, אני רואה אישה, מהירת פנים, עיניים מחייכות, כבר נשמע לי טוב. הגעתי לפה בהתראה של עכשיו לעכשיו, התאהבתי בבית, אמרתי פה אני מתחילה איזשהו סדרת מפגשים. מטרת הקהילה, ליצור אצל כל אישה מעל 50 איזשהו מקום שיכולה גם להגיע אליו, לפגוש חברות, מקום של התפתחות שלה עצמה בתוך המפגשים. בעצם מה שנוצר בתוך הקהילות זה בעצם סוג של בית. פגשתי נשים עוצמתיות, יפות, עם חלומות, עם חיוניות. עם דף חדש, חיים חדשים, ילדים גדלו, הבעל גידלנו, הכל בסדר, אפשר להתחיל לחיות. זה החלום חיי, לעשות מרכז פיזי, שיהיו בו גם הרצאות וגם סדנאות וגם במה לנשים, גם בעסקים, גם באישי, גם בחברתי. אני מאוד אוהבת את המקום הזה. הוא האוויר שלי ממש. שלי, ושאני רואה מה שזה עושה לנשים אחרות, רק פורח וצומח.